שלום חבר'ה, בואו נדבר רגע על מלח. קשה לחשוב על תבלין יותר נפוץ ובסיסי ממלח. אפשר למצוא אותו על כל שולחן בכל מסעדה, אפשר לקנות אותו מאוד בזול בכל מקולת, וקשה לחשוב על הרבה מתכונים שלא מסתיימים בהוסף מלח לפי הטעם. עושה רושם שבני אדם מאוד, אבל מאוד אוהבים מלח, ויש לזה סיבה טובה. המלח, או יותר נכון הנתרן שממנו הוא מורכב, הוא רכיב מאוד חשוב לגוף האדם. הוא דואג שהתאים בגוף שלנו לא יתכווצו, מווסת את לחץ הדם שלנו ומאפשר את המעבר של אותות חשמליים בין תאי העצב שלנו. בלי מלח לא היינו יכולים לחיות, אבל לשמחתנו, כמו שאמרתי מקודם, מלח נמצא היום בכל מקום. האמת שאנחנו סובלים מבעיה הפוכה ממחסור במלח. היום אנחנו צורכים הרבה יותר מדי מלח, וזה גורם לשלל בעיות בריאותיות. אבל עם כמה שמלח נפוץ היום, לאורך ההיסטוריה האנושית, הסיפור היה שונה לחלוטין. מלח היה אחד התבלינים הנדירים והיקרים ביותר בעולם. למעשה, במקום מסכורת, חיילים רומאים היו מקבלים בסוף החודש שק של מלח בתור תשלום על השירות שלהם. זה היה עד כדי כך יקר. אגב, למלח בלטינית קראו סל, ועד היום למשכורת באנגלית קוראים salary. וזה לא רק זה, גם המילה סלט מגיעה מהמילה הלטינית למלח, היות והרומאים נהגו להמליח את הירקות שלהם. אבל מלח שימש בעולם העתיק להרבה יותר מרק הוספת טעם. לפני המצאת המקרר, הדרך היחידה לשמור בשר לאורך זמן הייתה לשמר אותו בצורה כלשהי. בדרך כלל במלח, היות וחיידקים מתקשים לחיות בסביבה עם מליחות גבוהה. ואם רצית לאכול ירקות מחוץ לעונה שלהם, הדרך היחידה לעשות את זה הייתה, שוב, לשמר אותם במלח או בחומץ, אבל מעבר לכך, המלח הוא רכיב מאוד חשוב בהכנת גבינות, והוא רכיב עוד יותר חשוב בהכשרת בשר. למעשה, היום כל בשר כשר שאתם קונים עבר תהליך של המלחה. אז איזה מזל שדווקא כאן בארץ נמצא מאגר המלח הגדול ביותר בעולם כולו, שהוא כמובן, בואו תגידו יחד איתי, הר סדום, אמרתם ים המלח, נכון? אז לא, זה הר סדום, אבל לא נורא, הר סדום נמצא ממש ליד ים המלח. מדובר בגוש ענקי בגובה 230 מטר ובאורך של 11 קילומטר, שעשוי מ-98% נתרן כלורי, שזה ממש במקרה מלח טהור. אז בפעם הבאה שאתם אוכלים לכם איזה סטייק או משהו והיד שלכם הולכת באופן אוטומטי אל המלחייה, תעצרו רגע ותחשבו על העובדה שעד ממש לא מזמן התבלין הזה היה כל כך יקר וכל כך חיוני לחיים של בני אדם, עד שלאורך ההיסטוריה היו כמה וכמה מלחמות שפרצו בעקבות ריבים על מכרות מלח. ושאם לא היו מוצאים דרך לייצר מלח בכמויות מסחריות, יכול להיות שבסוף החודש הבוס שלכם היה נותן לכם שק מלח, ואתם עוד הייתם כזה, ייי, מלח! זהו, מקווה שנהנתם. נתראה בפעם הבאה. ייי, נשארתם אחרי הסגיר. אגב, בתוך הר סדום שלהזכירכם עשוי מ-98% מלח, נמצאת המערה הארוכה ביותר בישראל, 5.5 קילומטר של מערה שכוללת נטיפי מלח וזקיפי מלח וגושים ענקיים של מלח, ואנחנו לא יכולים להיכנס אליה כי היא יכולה לקרוס עלינו וחבל. הייתי מאוד שמח לבקר בה, אבל לא חסרות מערות באזור הר סדום. אני זוכר שבתור ילד ביקרתי במערת הקמח, שהיא מערה לבנה לגמרי שמלאה במין חומר כזה שנראה כמו קמח, וגם היא סגורה עכשיו למבקרים. בקיצור, תמצאו מערה ותלכו לטייל כמה שיותר מהר, כי עושה רושם שהולכים וסוגרים אותם אחת אחת. זהו, מקווה מאוד שנהנתם. נתראה בפעם הבאה. ביי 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 ביי.